צוואה צריך לנסח בתבונה. ימש נותנו קצובים, ולכן חשוב שכל אחד ואחד מאיתנו יערוך צוואה מושכלת באשר למה שיעשה בעזבונו לאחר איכות ימיו ושנותיו. כמה דוגמאות. יש לכם ילדה עם צרכים מיוחדים. נכון לערוך צוואה כדי לצוות לה קצבה מיוחדת ולצוות על מנגנון לניהול כספים עבורה לאחר איכות ימיכם ושנותיכם. דוגמה שנייה. יש לכם בן בצרות כלכליות ורכושו וכספיו מעוקלים. כדאי לצוות על הקמת מנגנון נאמנות שינהל עבורו את חלקו בעיזבון. דוגמה שלישית. יש לכם כסף ודירות ומספר ילדים. נכון לבדוק אם כדאי לצוות דירה למי שאין לו דירה וכסף למי שיש לו דירה מתוך ראייה של מיסוי מקרקעין בעתיד. החיים מזמנים לנו עוד דוגמאות לרוב שמחייבות התייחסות מיוחדת בצוואה. לכן, חשוב לערוך צוואה אצל עורך דין מקצוען. זכרו, חשוב לצוות נכון גם כדי לא לשלם או לשלם פחות מס כחוק בעת מימוש נכס המקרקעין. בברכת אריכות ימים, בבריאות ובהצלחה.